שלום חבר'ה, היום נשחק עם פורטנייט, נשחק קצת רילוד, וכן, יאללה, אני מתחיל. קצת קנקים לפני, קנקים. I want bread, I want bread, I want bread, I want bread, 3, 2, 1. Beep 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 beep. I'm ready, ring when we beep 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 beep. One ring beep beep beep. יאללה, מתחיל. What's up? I know. תענו לי בתגובות מי אתם מעדיפים, רונלדו או מסי. אני חייב לדעת. אבל לא חייב. חייב. והנה אני מתחיל לשחק. איך הגעתי לפה? באמת? איך הגעתי? מוזר. יאללה, אני נוחת כאן. אבל מה, למה זה זירו בילד? אוי, נו באמת. חשבתי זה באטל רויאל. נו באמת. וואי, לא ראיתי אותו. טוב, בואו נמשיך. שלום. לא, אני ממשיך, חבר'ה. לא נזכור. כן. תקריות. לא משנה, עזבו. כי אני רוצה לשחק פה ולצאת את המשחק הכי טוב שלי. ואני הכי טוב בפורטנייט. הכי טוב. ראונד, וואן רפטי. אוי, נו באמת. למה כולם יודעים לנוק? איזה גרועים האנשים האלה, פשוט. אני מעדיף לשקמק אותם. מה יוצא? מה? מה? תעשי לי שאתה מראה לי את זה. אוי, יש פה עליי בן אדם. חבר'ה, תצילו אותי. כן, אני יודע להקיש במקלדת מהר. תשמעו. למה זה? אוי. וואי, זה דשקתי. צ'ק פוינט! יש! היי.
שלום. הו. לה לה לה. מה נבחר? around 3. אתה רציני? אני משתגע! איפה אני? נשאר איתך? זיזי לי מהדרך יחנונית. ארנטרה, אוי. אוי, פאקינג פה דמוניות. לא! פאק. אוי, נו באמת. לא, אני כזה גרוע. כזה גרוע אני. יש לך פה אבל נשק, יש לך פה נשק, אבל למה לא לקחת? יא גרוע. אחד גרוע. יש, תצילו אותו. תצילו אותי ואותי לא. אוקיי. אתם רואים את הסימן שאלה הזה? זה כמו התחתונים שלי בכביסה אחרי שעתיים. הנה הציוד שלי. אוי. היה עם מישהו? ברחתי. שום, אני בורח, הוא באוויר, ואני לא מצליח לפגוע בו. שום, אני שם. אוי, איפה אתה? בחורצ'יק. מה, למה אני לא רוצה לראות בו? לא. אל תמוס. לא. לא, הבבתי אותך חבר, הבבתי אותך. איפה אתה? בוא לכאן, תן להם מחבור. בוא אליי. פאק. נו באמת. העולם שונא אותי. אוקיי, אז חבר'ה, אנחנו היום נשחק פורטנייט בלי להתעצבן. אני אנסה לפחות. ינסה. למרות שאני לא מתרכז במשחק ואח שלי מפריע לי כל שנייה ואתם לא שומעים את זה, אני אנסה. סוף אני חי, ואם שורר עליי סנייפר, אני תורח את החיים שלי. וואי, אני ממש מופתע שהרגתי אותו. נו באמת. לא! למה עולם תמיד חייב להיות ככה? למה אין אוויר? יש, אני חי בעוד 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, פפיו! קדימה. Hello, my friend. שלחו לו הודעה. כאילו לא חשבתי שזה סיבה אחד. מה? אוי. מה זה? לקחת את הנשק?
תחזיר אותו, תחזיר אותו, תחזיר אותו, תחזיר אותו, תחזיר אותו, תחזיר אותו, תחזיר אותו כבר! מעצבן, אתה מעצבן, אתה יודע את זה? תחזיר, אתה מעצבן. ילד מעצבן, לא יפה. זה מעצבן. לא יפה, באמת לא יפה. לא יפה. אני אומר לך, כל הכבוד זה, אבל לא יפה. לא יפה. ככה לקחת מילדים? וואלה, לא יפה, אחי. באמת לא. סתם. תעשה מה שתרצה, רק אני בבון מדבר. לא. לא, אני לא בבון מדבר, אז זה לא משנה. הקוף פנדה השתחרר. לא משנה כמה השקיע בשבילו. הוא לא יעמוד בסיבה. הוא לא יעמוד. אני לא מאמין. אני לא מאמין מהנערות. שמתי אותך סוף סוף, נשק, רדפתי אותך. שנה רדפתי אותך. שנה. אתה יודע? שנה. שנה אני מחפש אותך. שנה. אתה פשוט הולך לך ומתעלם? פויה. באמת אני כועס עליך, באמת כאילו... זה. אחי, כאילו, זוז. לא יפה. ממש. זה מה שאתה עושה? בוא. בוא, אין לך בושה. אין לך בושה. ככה... זה, הולך ברחוב, יורד באנשים כאילו... זה. חבושה. טילון. הנה הוא, פיו. מה קורה פה? למה העולם הזה חייב לראות תמיד ככה? למה אני שונא את החיים שלי? למה? לא, עוד שנייה מתנו. לא. למה? למה? פאק. בואי, אני מת. לא. יש אני נשק. נשאר רגוע. לא. למה? למה? נו באמת. לא. אתה תקוותנו האחרונה. בבקשה. תשרוד בבקשה. אתה תקוותנו האחרונה, אתה מבין את זה? אתה מבין אותי? יאללה, בבקשה. נובים אתם רודפים ואני ככה בצ'יפ. יא נובים, אתם נובים. אתה פשוט נוב עכשיו, אתה צונח. כי אתה מתה. אתה נוב. הוא נוביק. יא נוב יא בלו נוביק. יא נוב קטן. אוי, 23, 22.
יש, הוא פה, מת הולי. אוי ואבוי, לא, מקום חמישי. טוב, אני רוצה? אוקיי. אז אוקיי. מחכי. אוקיי, אז זה היה הכל היום. תודה רבה שצפיתם, תנו בלייק ובסאב. יום נעים.